האם ייתכן שאנחנו נמצאים בחלום? אז ככה, לאחר שנתקלתי במישהו שקרא על תזה בודהיסטית הגורסת שאנחנו נמצאים בחלום, והוא כל כך היה משוכנע מזה, נחלצתי להסביר למה לא ייתכן שאנחנו נמצאים בחלום. אז הנה שש סיבות למה זה לא ייתכן. 1. כשנמצאים בחלום חוש הריח לא מתפקד, אבל בחיי היומיום יש לרובנו חוש ריח פעיל. 2. כשמפחידים אותך בחלום, או כשיש סיטואציה מתסכלת, אז מתעוררים מהחלום ומגלים שזה היה רק חלום. מתעוררים למציאות שונה. אבל בחיי היומיום, אם קורה סיטואציה מתסכלת, נשארים באותה סיטואציה, ולא מתעוררים ממנה למציאות אחרת. 3. אם היינו בחלום, היינו אמורים לזכור כמעט כל לילה שהתעוררנו מהחלום, כיוון שכמעט כל לילה אנחנו חולמים חלומות. 4. אכילה. באופן טבעי אי אפשר להיות בחלום יותר מדי זמן, כי אחרת נרגיש רעב ואז נתעורר מהחלום, או שנמות ברעב, וסביר יותר להניח שנתעורר, אבל אנחנו נמצאים במציאות מתמשכת של שנים על גבי שנים, ולא ייתכן שהיא תהיה חלום רציף אחד בודד. 5. חלום הוא קצר, ובדרך כלל בלילה אחד חווים כמה חלומות במיקומים שונים. 6. בחלום ניתן לחלום שאתה עף, מה שבמציאות לא אפשרי לעוף. כל אלו ועוד באו להגיד לנו שאנחנו נמצאים במציאות, חיים ונושמים, ולא נמצאים בחלום סתמי, שבו אין לנו מה לעשות, כי הכל קבוע מראש. אם אהבתם, תנו לייק, ועדו שאתם רשומים לערוץ ושלחצתם על הפעמון. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.